שלום, שמי דוד בלום, אני מזכיר אגודת העיתונאים חיפה והצפון. אנחנו מארגנים לקראת יום השואה ב-19 באפריל בבית יד לבנים כנס ייחודי, כנס ארצי, מיוחד במינו, כאשר הכותרת שלו התנהלות התקשורת בעת השואה ובזמננו. הנושא הוא כבד מאוד, לכן הזמנתי שני מרצים שהם הטובים ביותר בארץ, זה פרופסור שלמה אהרונזון ודוקטור מרדכי נאור. המרצים נתבקשו לדבר על התקשורת בעת השואה ואחריה, על כל ההיבטים החיוביים והשליליים, על מעורבות האומות בזמן השואה והי התערבות האומות בעת השואה, ועוד שאלות רבות חותכות ומעניינות שהייתי מאוד רוצה לשמוע את ההתייחסות של המרצים הבכירים האלה מול הרבה נושאים שהם עדיין בגדר אין התייחסות, לא מדברים על זה וכן הלאה. כפי שאמרתי, המוטו שלי לקראת יום העיון הזה זה לכולם בלי יוצא מן הכלל, ובמיוחד לנוער שאני רואה בו כדור המשך, לזכור את השואה, לזכור את השואה לנצח, כי עליה לעולם לא יחול חוק ההתיישנות. לשם כך, הפקתי סרט דוקומנטרי בשם "הייתי מת לחיות", או בגרמנית "שטולפרשטיינה", המתאר דרך מיוחדת במינה להנצחת נספי השואה על ידי עבדי זיכרון, על פי מיזם של אומן גרמני צעיר. הכנס והקרנת הסרט תתקיים בתום ההרצאות של הכנס, אורך הסרט של 65 דקות. הסרט דו-לשוני, עברית וגרמנית לכל האורך. אני הייתי מזמין את הקהל המכובד הזה מדוברי הרוסית, כי אני קורא לכם דוברי רוסית, אבל אני משוכנע שאתם דוברי גם עברית. לכן אני אשמח מאוד לארח אתכם ב-19 באפריל בבית יד לבנים בשעה 9 בבוקר, שעת ההתכנסות, משך הכנס מ-9 בבוקר עד 14:00. חוץ מההרצאות דברי הברכה של בכירי העירייה, תהיה גם תוכנית אמנותית, והכל בהתנדבות, על ידי נגנים וזמרים מאוד מאוד מפורסמים, ולכן אנחנו נשמח מאוד לראות אתכם ולהיות האורחים שלכם.